סך הכל היה בסדר גמור, היה מאוד נחמד, שירותיים, אמינים, נחמדים, כל מה שאתה רק רוצה. קיבלו אותי פה בנתניה אצל ג'ילי בתור איש משפחה. גם בטלפונים וגם באים לפה וגם לשבת וגם לשאול וגם לשמוע. סך הכל אני מאוד מרוצה מהקנייה, נתחיל לנסוע עם האוטו ונראה איך כל העסק עובד. כן, היה זריז, טוב. ואני אוהבת את חוויית הנהיגה, שאני יכולה להיכנס לתוך החניות ולצאת ולהאיץ את הרכב ולהיות בכבישים תוללים וכאלה. לא רק זה, הייתי מוזיקאי מקצועי באחד מהתזמורות הטובות בעולם 44 שנים. ואני שמעתי את הבוז, הרמקולים של בוז, ואמרתי, פעם ראשונה בחיים שלי אני לא צריך להתעסק עם רמקולים, זה מה שאני צריך, זה מה שאני רוצה, ותודה לג'ילי.